ספיר אביסרור קרא לילדים שלה סאן, מון ועכשיו סיאל. עידן רייכל הוא אבא של פיליפה, סלומה, קמילו ואמיליו. לאייל גולן יש את מיאל מדניאל גרינברג ואת יאן מרוסלנה. נטע חמיסטר קרא לבנה אל ים. לביתה של מיכל אנסקי קוראים גבריאל לי, ולבת הקטנה יותר מאודי. בר רפאלי קרא לבנותיה ליב ואל. ביתה של קורל סימנוביץ' קרויה קאיה. לידי אשכנזי יש את פולי, יונית לוי קרא לביתה אני, ומאי בוסקילה קרא לבנה לני. למאיה ורטהיימר יש את אסיה, מיכל הקטנה החליפה טיטולים ליולי, ליאו, ריף, ריי, נאיה ואלי. נינת מגדלת את אמיליה ולונה, לירן כהנר את שיה, אביב גפן את דילן, צביקה פיק, זיכרונו לברכה, הקדים את זמנו וגדל את בנלי וטים. ליובל שרפי ושלומי שבן יש את נורי, אפרת גוש קרא לבנה ג'וליאן ג'אגר, ויש לנו מנצח גיל ריבה שקרא לילדיו ג'וסי, מייפל ומיילו. תזכו לגדל את כולם לחופה ומעשים טובים, אבל היי, מה עם קצת שמות מהתנ"ך? נניח כפי שחנן בן ארי קרא לילדיו, שיר ציון, משה, מרים, אהבה, שלום ושמואל. רגע, אמרתי אהבה?